רשות דיבור לפרופסור אהרון טורן, תציג את עצמך בבקשה, כבודו. שלום, תודה על ההזמנה. אני פרופסור בבית הספר לתזונה של האוניברסיטה העברית, אני חבר באיגוד רופאי בריאות הציבור, אני חבר בוועדה האקדמית של המועצה הלאומית לביטחון תזונתי, אני חבר בוועדה של המל"ל ומשרד החקלאות לתוכנית אסטרטגיית ביטחון מזון לישראל, אני עוסק בתמיכה באגף התזונה ובמדיניות תזונה בישראל מבוססת ראיות כבר למעלה מעשור וחצי, 2 עשורים. אני פה עם תלמידים שלי, תלמידים בקורס, תלמידי מחקר מתקדמים, קורס של מדיניות תזונה ובריאות בישראל, והם שאלו אותי, למה בכלל אתה מטריח את עצמך לכנסת? אני יודע שפה, סביב השולחן, אין אנשים ציניים. אבל על השנים שאני עובד, על כל הסוגיות שמורן העלתה, והציגה נתונים, הנתונים הם לא חדשים, הנתונים הם מוכרים, והפתרונות הם לא חדשים, הפתרונות הם מוכרים, רובם ככולם. אז על מה אנחנו מדברים פה? אני לא רוצה להטריח את הזמן שלכם, את שאלת שאלה ספציפית, מה המניעה לעומת טיפול. סדר הגודל של התועלת ביחס לעלות על תוכניות מניעה מהספרות הבינלאומית, תוכניות הזנה בבתי ספר בארצות הברית, $2 החזר על כל $1 מושקע. כהשקעה, כרווח כלכלי של פיתוח ההון האנושי והכלכלה והתל"ג. שמסתכלים על תוכניות כמו העשרת מזון ביוד, למשל, אנחנו מדברים על סדר גודל של פי 30 החזר על כל השקעה. ואנחנו 30 שנה מדשדשים ולא עושים את העבודה ולא מעשירים מזונות בישראל למניעת חוסרים תזונתיים, בעיקר באוכלוסיות מוחלשות. ראינו את המספרים של חסרי ביטחון תזונתי, 27% היום. ב-2021 בשיא הקורונה היו 16%. שנה שעברה שביטוח לאומי פרסמו את הדוח החדש שירד ל-24% של אי ביטחון תזונתי, ראו בזה הישג כי זה ירד באחוז. על מה אנחנו מדברים? למעלה מ2 מיליון ישראלים חיים באי ביטחון תזונתי, רבע מילדי ישראל, והפגיעה הזאת היא פגיעה לדורות. אז למה אני בכלל מגיע לכאן לדבר? ודאי שמתוך תחושה של שליחות ומחויבות לאמת, למציאות, להכרת הנתונים ולהתוויית מדיניות על סמך נתונים ופיקוח פרלמנטרי מועיל. הבעיה היא לא בפנייה למשרדי הממשלה, לדרג המקצועי המעולה שיש לנו, ולכל שדרת התמיכה המקצועית מהחברה האזרחית והארגונים הרפואיים והאקדמיה והשירות הציבורי, כולם מעולים. זה נופל במחדל של הדרג הפוליטי. ואני אתן לך דוגמה פשוטה מהממשלה הזאת. ביום הראשון של הממשלה, הפעולה הראשונה שנעשתה הייתה ביטול מס הסוכר, מס המשקאות הממותקים. משיקולים פופוליסטיים, בלי הצגת חלופה למשבר הלאומי שאת העלית פה לדיון בוועדה בפעם המי יודע כמה. היו ראיות כבר שהמיסוי עובד, הפחתה של בין 10 ל-22% בצריכה, בוודאי באוכלוסיות מוחלשות שבהם שיעורי התחלואה הם גדולים. 890 מיליון שקל של הכנסה לקופות המדינה שהיו יכולים לקדם בריאות. שמעת את התקציבים שהולכים על קידום בריאות. 17 מיליון שקל, התרעמת. מי החליט את ההחלטה הזאת? לא משרד הבריאות, הדרג המקצועי שיושב פה. נכון. הם משווים לתקציבים. אני עוסק במחקר עכשיו, שיתוף פעולה בינלאומי, על מתן של פירות וירקות לחולי סוכרת באי ביטחון תזונתי בירושלים. בשיתוף פעולה עם קופת חולים מאוחדת. ועם מורן, חוקרת שותפה במשרד הבריאות, ועם לקט ישראל שתורמים כסדר גודל של 500,000 שקל של פירות וירקות למטופלים שיקבלו את זה, יחד עם של חב"ד מהמיזם הלאומי לביטחון תזונתי שתורמים גם כן כ500,000 שקל. התקציב של קרן ברד, הקרן השיתוף פעולה, המחקר הישראלי-אמריקאי, אנחנו מקבלים סדר גודל של 400,000 שקל. ושרה בליח הדיאטנית פה שמקבלת את המלגה המסכנה שלה, תראי שב-3,500 שקל היא צריכה לפרנס משפחה וילדים. השותפה האמריקאית, כלכלה האמריקאית הקפיטליסטית, 32 מיליון שקל למחקר, על תקציב של למעלה מ100 מיליון שקל של תוכניות מרשם מזון במערכת הבריאות,
לטובת סוכרתיים וטיפול באי ביטחון תזונתי, מתוך תקציב של 125 מיליארד דולר שהממשל האמריקאי מספק לא כזכות אלא כהשקעה כלכלית בטיפול בבעיות האלה, שגורמים בעיקר בפערים חברתיים ארוכי טווח בשל פערי בריאות. אז כשאנחנו רואים חינוך פה ואומרים אנחנו לא נמסה ואנחנו נעשה חינוך, אנחנו לוקחים מדיניות שאנחנו יודעים שהיא עובדת, מבטלים אותה, לא מחזירים משהו חלופי. מה יש? 50 מיליון שקל שהולכים לשווק את קרפור עם סל מזון ש60% ממנו הם המזונות המסומנים באדום האולטרה מעובדים הרעילים שדוחפים סוכרת, כדי לשווק את הסל הזה במחיר מוזל עוד יותר לציבור ולהגביר את התחלואה. ויד ימין יודעת מה יד שמאל עושה, כי משרד הבריאות לא היה מעורבים עם משרד הכלכלה בהתוויית המדיניות ובהחלטה השגויה ולקויה והפופוליסטית הזאת. אז הנזק הוא נזק שהוא פופוליסטי, הוא פוליטי, והוא החלטה לא לקבל מידע. אני אגיד לך פרופסור, סליחה. חברת הכנסת, אני רוצה בכל זאת לומר משהו. את מכירה אותי אישית. את זוכרת מאיפה? את ביקרת אצלי בבית לפני 930 יום. כן, ניחום אבלים. ניחום אבלים, כן, כן. נכון? כן, אני זוכרת. ומה אנחנו ביקשנו? אחריות, הסקת מסקנות, בדיקה של המציאות על סמך ראיות של מה היה, כדי שזה לא ישנה ויתוקן. שחר ושלומי מתיאס מקיבוץ חולית נרצחו בביתם, היתום שלהם רותם, הבן שלהם, הוא עכשיו אני מגדל אותו. אני מטפל בסינדרום המטאבולי שפיתחתי כתוצאה מהטראומה והטיפול בפוסט-טראומה שלי. הוויגובי עולה לי 6,000 שקל על ההשתתפות העצמית שלי. עכשיו אני יכול לעשות את זה, ואני יכול גם לקבל תור בדיאטנית, כי אני מחנך את הדיאטניות ואני מכיר את כולם. אבל אין מספיק תקנים לדיאטניות, אז מי שמקבל תור מחכה חצי שנה, שלא לדבר על הפרעת אכילה, הזכרת הפרעות אכילה, של הבת שלי שפיתחה חרדות והפרעות אכילה כתוצאה מהטראומה והחשיפה לרצח בזמן אמת. וביטוח לאומי לא מכיר בה, כי היא רחוקה ממעגלים ומעגלים של עוני, אבל כולנו פה בטראומה בישראל. ושאנחנו מדברים על הבעיה של ההכחשה וההדחקה של הטבח, אנחנו לא מתקרבנים. הם נרצחו בטבח 7 באוקטובר, לפני למעלה מ-940 יום. לא במבצע חושך נצחי, באמת? אין שם יותר טוב לחושך הנצחי שמכניסים אותנו אליו? אז ועדת חקירה עכשיו, מחויבות לציבור, לטובת הציבור. הפתרונות ידועים, והפתרונות הם על בסיס מדע וראיות, ושמענו את חלקם. חלק גדול מהנתונים פה שהיא הציגה, אנחנו מעורבים ביצירה שלהם. ואנחנו מצפים למחויבות הזאת מכם, מחברי הכנסת, בפיקוח פרלמנטרי, כולל במפלגות שלכם, על מדיניות של הקואליציה, כדי לוודא שיהיה פיקוח פרלמנטרי אמיתי, וכדי שיקדמו את תוכנית ההסדרה שהיינו בוועדה ב-2015, ואותו מנכ"ל, בר סימן-טוב, בממשלה אחרת, בזמן אחר, נתנו תוכנית ומתווה שיקרו מתוכה את כל הרכיבים שמאיימים על אינטרסים סקטוריאליים ואינטרסים כלכליים. עכשיו אני אתן לך את המספרים, 890 מיליון שקל שהלכו לאיבוד במס. אני עובד על מחקר, מיפינו והצגתי את זה בוועדה קודמת, בוועדת העבודה והרווחה, 6 מיליארד שקל בשנה של תמיכות פילנטרופיות באי ביטחון תזונתי. בבסיס התקציב, המיזם לביטחון תזונתי, 49 מיליון שקל, שזה פחות ממה שנותנים לקרפור. אוקיי, זה מגיע לפסיק מהצורך האמיתי. תנו לאנשים פירות וירקות, אוכל טוב, זה לא נגישות של ידע, זה הזמינות הכלכלית והאפשרות לאכול בריא. האנשים, אנחנו עושים מחקר איכותני עם האנשים, אנחנו יודעים מה הם צריכים. הם לא מסוגלים. והם צריכים להחליט בין תרופה לבין אוכל, והפירות וירקות, אם האמא יש לה סוכרת, היא תאכיל את הבן, שאחרי זה ילך לישיבה, ומי יודע מה יהיה איתו, שמענו גם על המגמה הזאת. אז אני מבקש כאן לסיים ולהגיד שאני רוצה שאתם, חברי הכנסת שיושבים פה, שאחראים על הניהול של המדיניות, שאחראים לתקציבים, משרד האוצר זה משרד האוצר, הרפרנטים שם יעשו את העבודה. אתם בוחרים בתקציב, אתם בוחרים בתיעדוף, יש לנו תוכניות, כולם מוכרים. תגידו לתלמידים שלי שבשנה הבאה שהם יגיעו לכאן, יהיו פתרונות. תגידו להם שהם לא צריכים להיות ציניקנים, כי אתם אחראים על הממשלה
כוועדה פרלמנטרית, אבל אתם מחויבים לציבור, והציבור הזה יחליף אתכם אם אתם לא תעשו את העבודה. אי אפשר לעבוד בעיניים, בגניבת דעת על הציבור עם פרסומות של אלי יצפן. תודה, פרופסור טורן. ממה שאמרת ברובו אני מסכימה איתך. יש לי בן רופא, בוגר אוניברסיטה העברית. אז רק הבוקר דיברתי איתו על הוועדה שאני מקיימת. אני נותנת לו שיהיה בראש שקט, כי הוא היה רופא קרבי, השתחרר לפני כמה חודשים, עכשיו הוא קצת גם שיהיה לו שקט. אז הבוקר אמרתי לו, יש לי ועדה, סיפרתי לו, והוא בדיוק אמר לי, אמא, הכל ידוע, מה יהיה שינוי? הכל ידוע, אמרתי לו, כן, נכון ידוע, אבל צריכים להציף, לדבר, ואם נשתוק, אם נוותר, הכל ידוע, לא נשנה. אז לכן אני אומרת, תודה שבאתם, לא להתייאש, ואז בסופו של דבר אמרתי גם לבן שלי אותו דבר, אם אני לא אציף את זה, אם אני לא אדבר, אני פה כמעט 40 שנה בארץ, כל מהלך של בני העדה של יוצאי אתיופיה, אנחנו נאבקים. בכל תחום אנחנו אסור לנו לשתוק, במיוחד כשיש לנו אנשי מקצוע, שאתם מביאים לנו את הכלי, את הנתונים, אתם מביאים, אנחנו כחברי כנסת תפקידנו, להציף את זה, להביא את זה לבמה שממשלה תביא שינוי. חבר כנסת ירון לוי, השינוי אדיר שעשה ביחד עם חברת כנסת וולדינגר, בנושא של בריאות הנפש. באמת משקיעים והבאתם שינוי אדיר, בהזדמנות אני אומר לך כל הכבוד. תודה. אז לכן לא נתייאש ונמשיך במאבק שלנו. אני אשמח משפט לפרופסור אהרון. לתלמידים שלך, לא, סטודנטים, בוגרי, כאילו, זה לא תלמידים, קצת גדולים מזה. תלמידים. ועוסקים בשטח בכל הבעיות האלה. הם האנשים שפוגשים את זה במציאות. אני חושב שאנחנו לא צריכים להגיד להם, אני חושב שהם צריכים להמשיך וללכת אחריך למקומות שאתה הולך. אתה הגעת לכאן כי אתה בן אדם אופטימי, כי אכפת לך מהמדינה ומהחברה. נכון. אנחנו בסופו של דבר בתפקיד שהוא זמני, כמו כל דבר בחיים. ואנחנו צריכים אנשים שהזמניות של האכפתיות שלהם, של האהבה שלהם למדינה כל כך מוכה ושבורה שלנו, יימשך. והרוח שלך תביא עוד הרבה מאוד אנשים טובים, גם לתחום וגם לכנסת. אז תודה לך, ואני לא צריך להגיד להם כלום, אני חושב שאתה אומר הכל.